ואני רוצה להזמין את הדובר הבא שלנו, שעבד מאוד קרוב עם יצחק רבין ועם דניס רוס ועם רבים אחרים, האלוף במילואים דני יתום, שהיה ראש המוסד והיה אה, ראש האגף המדיני-ביטחוני של ראש הממשלה. דני, בבקשה. <עובע> <עובע> <ע aja> תודה רבה, רוננו. בתאריך 23 ביוני 1993, במוצאי יום הבחירות, נשא יצחק רבין נאום ניצחון ובו אמר "אני אנווט", ביטוי שקיפל בתוכו את תמצית תפיסת המנהיגות שלו. כמעט שנות דור קודם, בפברואר 1965, נערכה ההתמודדות האחרונה בין בן גוריון לאשכול במסגרת ועידת מפא"י. אז אמר בן גוריון: אינני מתיימר שם בכיסי, אינני יודע מה רוצה ומה לא רוצה העם, אני יודע רק, כך נדמה לי, מה רצוי לעם. לעם רצוי שבארצנו ישלטו האמת והצדק. קביעתו של בן גוריון התאימה למנהיג ששאב את הלגיטימיות שלו מכריזמה אישית ומהערכה רבה של הציבור. בן גוריון היה בעל חזון, שפעל על פי מערכת מגובשת של עקרונות, מלווה בתפיסה פרגמטית שכללה הבטחת קיומה של ישראל. הבטחת ההתיישבות היהודית, חיזוק כוחה של המדינה, ביסוס, ביסוס עוצמתה ופיתוח רמתה המדעית והטכנולוגית. בעיניי, כזה בדיוק היה רבין. מנהיגים צריכים להיות מצוידים ביכולת ללכד ולהדריך אחרים ולנסח עבורם את הצרכים והשאיפות, ובעיקר בולטת בהם היכולת להגשים רצונות אלה. את ראשי הממשלה שלנו אפשר לחלק לכאלה שעסקו בעיקר בהפעלת מערכי השלטון, יזמו שינויים, עסקו בייעול ובפיתוח, העניקו השראה לרעיונות ותפיסות חדשות, ולכאלה שעסקו בהישרדות. יצחק רבין הינו דוגמה בולטת למנהיג מהזן הראשון, שייחד זמן רב יותר לענייני ביטחון וחוץ, ובקדנציה השנייה התמקד בקידום תהליך השלום ובהנהגת מחנה השלום. והוא עצמו העיד, בהתייחסותו לפוליטיקה, לא אכחיש, אני מצטט, כי מאבקים פנימיים במפלגה, אמצעי חתרנות בזויים והכפשות לסוגיהן, כל אלה היו זרים לי, מאוסים בעיניי. חשבתי כי ראש הממשלה צריך לעסוק בעיקר בלאומי, לחלץ את ישראל ממצוקתה המדינית והצבאית. מנהיגים נתפסים כמי שפועלים בדרך כלל ליצירת שינויים, להענקת השראה, להנעת המונהגים ולהשפעה עליהם. המנהיגות הפוליטית שואבת כל העת את עוצמתה מביצועיה ונזקקת כל הזמן לאשראי מעודכן. רבין העמיד עצמו שוב ושוב במוקד של הכרעות היסטוריות, כמו האם לסגת מרמת הגולן והאם לוותר על חלקים גדולים מיהודה ושומרון. רבין, מנהיג, מדינאי ומצביא. שטובת ישראל עמדה תמיד לנגד עיניו והאינטרסים של המדינה היו תמיד ראשונים, החליט בעיניים פקוחות לעסוק בסוגיות הקשות משום שהאמין שהכרעות בסוגיות אלה נחוצות לביטחונה, הישרדותה ושגשוגה של מדינתנו. לרבין הייתה התייחסות מפוכחת לנושא היחסים הבינלאומיים, ובתפיסת העולם האסטרטגית שלו בלטה המרכזיות של ארצות הברית. הוא היה גמיש במחשבתו ופתוח לשינויים וליוזמות חדשות. הנה הדוגמה: במהלך השנים חלו תמורות ביחסו לסכסוך הישראלי-ערבי ולסוגיה הפלסטינית. הוא הבין היטב את הצורך לשימוש מושכל בעוצמה הצבאית ואת הקשר בין היעדים המדיניים להפעלת מגוון רמות של עוצמה זו. יוזמתו המדינית ומאמציו להביא לקץ הסכסוך ולשלום בינינו ובין שכנינו מבליטה פעם נוספת. את המוכנות שלו להנהיג, ליטול סיכונים מחושבים ולבנות עתיד טוב יותר לישראל. אלכסנדר הגדול נשאל ערב מותו למי הוא מעביר את שרביט המנהיג, ותשובתו הייתה לחזק ביותר. דוגמה זו מן העידן הקלאסי משקפת מציאות המוכרת גם בתקופתנו. עדיין יש חשיבות לא מעטה לכישורים ולמיומנויות של המנהיג הפוליטי. אין אפשרות לשפר מדינאות בהיעדר יכולת לקבל הכרעות. אין אפשרות. בנושאים שנויים במחלוקת ולבצע את ההחלטות, רבין היה מוכן לייחד מחדש מחשבה על נושאי יסוד, תוך העדפת הסיכון המחושב של יתר תעוזה וחדשנות על פני יתר שגרתיות. בביטוי "אני אנווט" הצהיר רבין שהוא נבחר לכהן כראש ממשלה לא כדי לשבת. אלא כדי להנהיג ולהוביל את העם, בהתאם לחזון שהושתת על חיזוק עוצמתה והבטחת סגסוגה של המדינה. ניסיון אמיתי להגיע למצב של שלום עם הפלסטינים ועם המדינות השכנות, מה שיביא קץ למלחמות ולשפיכות הדמים אד... ויבטיח עתיד בטוח יותר לבנינו ונכדינו. ובמישור הפנימי, להעלות את החינוך לראש סדר העדיפויות, לקרב את הפריפריה למרכז. לצמצם את הפערים הסוציו-אקונומיים בין עניים לעשירים, יהודים למיעוטים וכולי. בחירתו של יצחק רבין לתפקיד ראש הממשלה אכן הפיכה רוח חיים בתהליך השלום. היא שיפרה בבת אחת את מערכת היחסים עם ארצות הברית והפיכה תקווה גדולה בעם. באישיותו וניסיונו גילם רבין את המנהיג שישראל הייתה זקוקה לו כל כך הייתה בו היכולת להוביל אותנו אל מטרות משותפות. בהתנהגותו שימש דוגמה אישית והציג ערכים שהוא ציפה מאיתנו לאמץ. אמינות, צניעות, חוש צדק, נטילת אחריות, קור רוח. רבין הציג חזון והגדיר את המטרות המשותפות. הוא ניחן בכושר ניתוח, ידע להפריד בין עיקר לטפל, שכנע את מרבית העם ללכת אחריו, גילה אומץ לב באישור מבצעים ובתהליך השלום. יזם יוזמות רבות. מספור בתחום המדיני, הביטחוני והאזרחי, והאמין שהוא נבחר כדי לעבוד אצלנו ולעשות הכל כדי לשרת את האינטרסים שלנו, של המדינה. על רקע המום עם הפלסטינים נמתחה עליו ביקורת קשה ומכוערת מחוגי הימין. רבנים פסקו נגדו דין רודף ודין מוסר, ודמו הותר. רבין לא נבהל, הוא המשיך לחתור להסדרים הפלסטינים, וגם עם סוריה. מכיוון שהאמין שזה הדבר הטוב ביותר לישראל. אמינותו הייתה סמלו. כל המנהיגים בעולם, כולל ערבים, מוסלמים, האמינו לו ורחשו לו כבוד. עיתון נחשב ביותר בארצות הברית קבע שרבין הינו אחד מחמשת המנהיגים הגדולים בעולם באותה עת. שבועיים לפני הרצח, כאשר היינו בניו יורק לרגל מלאות חמישים שנה למועצת הביטחון, ביקשו עשרות מנהיגים מכל העולם לפגוש ברבין. שילר, ראש ממשלת טורקיה ביקשה שידבר עם קלינטון כדי שיסייע לטורקיה להתקבל לאיחוד האירופי. נשיא אזרבייג'ן ביקש עצה איך להתמודד עם הסכסוך בנגורנו כרבאך. נשיא קוסטה ריקה ביקש שרבין ישוחח עם סנטור דול כדי שזה יפסיק לפעול נגד קוסטה ריקה בקונגרס. הייתה לנו תחושה שמנהיגי העולם בטוחים שקלינטון עובד אצל רבין. רבין אכן דגל בדיפלומטיה אישית, קיים פגישות רבות, קשר קשרים מיוחדים בעיקר עם קלינטון והמלך חוסיין, ובפגישות עם המנהיגים הוא הציג את חזון השלום, הוא קרא להתמודדות משותפת כנגד הטרור, והזהיר כבר אז מן האפשרות שאיראן תתחמש בפצצה. הוא גם העריך שחלון ההזדמנות לשלום מוגבל, ושמרגע שלאיראן תהיה פצצה, אף מדינה בעולם הערבי-מוסלמי לא תהיה מוכנה לשאת ולתת איתנו. קלינטון אמר לרבין באחת הפגישות: הייתי נוכח אז, אני לא מקנא בך, תפקידך כראש ממשלת ישראל הרבה יותר קשה מתפקידי כנשיא ארצות הברית. ובכלל, הוא אמר לו, לדעתי, התפקיד של ראש ממשלת ישראל הוא הקשה ביותר בעולם. המדיניות של רבין עודדה השקעות, בתקופתו הכלכלה צמחה. בערכים של 6% בשנה, והאבטלה ירדה לערכים נמוכים ביותר. המצב הבינלאומי שלנו, בניגוד להיום, היה מצוין. לא היינו מבודדים, היינו מקובלים בכל אה, מקום ובכל אתר. אומרים שמנהיג צריך לאהוב את אזרחיו. אהבתו של רבין לאזרחי המדינה, ובעיקר למשרתי צה"ל ואנשי כוחות הביטחון, הייתה גדולה. הוא האמין שהוא אחראי באופן אישי. לגורלו של כל חייל וכל אזרח. השעות הקשות ביותר היו אלה שבהן דווח לו על נפגעים. פעולת החילוץ של נחסון וקסמן נכשלה. במבצע נהרגו נחשון וניר פורז, קצין מסיירת מטכ"ל, ונפצעו לוחמים נוספים. במסיבת העיתונאים, מיד לאחר הפעולה, גילה רבין תכונות של מנהיג שצריך לשמש דוגמה ומופת לאחרים. כבר דיברו על זה. הוא פרס מטריית הגנה מעל ראשו של הרמטכ"ל והמפקדים שפיקדו על הפעולה והבהיר בקול ברור לנוכח מצלמות הטלוויזיה והעיתונאים שכל האחריות היא עליו מכיוון שהוא אישר את הפעולה למרות שהוא היה בתל אביב והרמטכ"ל ומפקדי הפעולה היו באזור הפעולה. הוא לא התחמק ולא גמגם. כולנו, גבירותיי ורבותיי יודעים שלא כל מנהיגינו נהגו ונוהגים כך אפילו בעצם ימים אלה. כשאני מדבר על מנהיגות, מצביעות ומדינאות, אני מדבר על רבין. ראיתי אותו ברגעים של התלבטות והכרעות קשות, של תקווה ומפח נפש, של כישלונות והצלחות. התפעלתי ממנהיגותו ומכישוריו להתמודד עם בעיות קשות ומורכבות. גבירותיי ורבותיי, מנהיג שכזה אני מחפש היום לעם ישראל, ועד כה לא מצאתי. תודה.